אני מבקש לשלוח תנחומים למשפחתו של סטיבן סוטלוף, שנרצח באכזריות תאומית בידי מרצחי דאעש. סטיבן נרצח כי הוא היווה עבור המחבלים, עבור המרצחים הללו, סמל של המערב. אותה תרבות שהאסלאם הקיצוני מבקש להכחיד, ולא במקרה האסלאם הקיצוני רואה בישראל את השטן הקטן, ובארצות הברית את השטן הגדול וכל מה שבתווך, גם הוא שטן בעיניו. הוא רואה בישראל ובארצות הברית ובעולם החופשי שותפים לדמוקרטיה, לליברליות, ערכים שהוא רוצה להעביר מן העולם. אני חושב שיש התחלה של התפכחות מסוימת. אני רואה ניצנים של תפיסה חדשה, ורבים בעולם מבינים היום, טוב מבעבר, שהאיומים על ישראל הם אותם איומים עליהם, ומי שלא יעצור איומים אלה באיבם, ימצא אותם בסופו של דבר אצלו, בתוך הבית. ולכן על העולם להתלכד ולהתאחד מול הטרור המסוכן הזה. מפקדי היחידות המקבילות בארצות אחרות, אורחינו מחו"ל, Welcome to all of you. You know, more than anyone else, that we are fighting the same battle against the same enemies for the same values.